שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום האחרון של אוגוסט, ה-31 באוגוסט 2016. לפני שנה בדיוק התחלתי את התחזיות היומיות שלי. אנחנו סוגרים שנה ואנחנו סוגרים אותה בכמה ימים מאוד מאוד אינטנסיביים, ימים שמסיימים את כל המעברים הכוכביים שאנחנו חווינו בעצם מפברואר, את כל ההתלבטויות שלנו, את כל הטלטולים מצד לצד. הדברים שאנחנו עברנו השנה היו לא קלים, הרבה התלבטויות והרבה שינויים בדרך, והנה מגיעים הימים שבעצם מסמנים את איך שיראה העתיד שלנו, ודברים עכשיו יכולים להשתנות בחיינו בצורה שתשפיע לאורך זמן קדימה, ואנחנו צריכים להיות מאוד מחושבים בימים האלה, מאוד זהירים בימים האלה. אנחנו צריכים להיות מלאי אהבה והוקרה למה שאנחנו עושים. זה לא אומר שאנחנו צריכים לפחד או לחשוש ולשבת בבית בחושך ולא לעשות כלום. לא, להפך, אנחנו צריכים להמשיך לעשות ולעשות את מה שאנחנו ולעשות את מי שאנחנו ולעשות את זה בחיוביות ולעשות את זה באור, לזרוע את האור בחיינו. למרות כל הלחצים, למרות כל האתגרים, להמשיך לעשות את העבודה שלנו נאמנה, והאמונה הזאת תשתלם. בוא נגיע בדיוק להיום. ירח באריה משולש לאורנוס, שהופך להיות שחור כבר ב-8 בבוקר. כל היום הוא בעצם שחור, אבל מה שבאמת חשוב זה מה שהשמש עושה. היא הולכת לקראת ליקוי שהוא גם ירח חדש. כל ליקוי שמש הוא ירח חדש. תחשבו על זה, בעצם הירח נכנס בין השמש לבין כדור הארץ ומסתיר אותה. אז אנחנו הולכים לקראת ליקוי חמה שהתרחש בראשון בספטמבר, שהוא זמן קריטי, ב-12 בצהריים, ב-9 מעלות בתולה. הליקוי הזה לא ייראה מישראל. והיום השמש עולה כבר על ראש דרקון, זמן להגשים את עצמנו, זמן לזרוח, לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, ללא פחד וללא מורא, ועם כל הלב. והיא עוברת במרובע לשבתאי ולמרס, וממולות לנפטון. זה אומר שיש אתגרים, זה אומר שיש לחצים, זה אומר שיש תסכולים, זה אומר שיש סכנות ומכשולים. אנחנו צריכים מאוד להיזהר בדרכים, אנחנו צריכים להיזהר מתאונות, אנחנו צריכים להיזהר מריבים והתפרצויות שיכולים להשפיע על מערכות היחסים שלנו להרבה זמן קדימה. ואיך אנחנו עוברים את כל האתגרים האלה? אז השמש גם משושה לג'ונו, והירח גם משולש לסרס היום. וזה אומר שאם עזרה מהחברים שלנו, עזרה מהאנשים שאנחנו אוהבים, עזרה מהאהובים שלנו, עזרה מעצם זה שאנחנו מתאגדים ביחד ומתאמתים מול האתגרים האלה כקבוצה ולא לבד, אנחנו יכולים לעשות יותר, אנחנו יכולים להחזיק מעמד יותר טוב. והדבר השני הוא שאנחנו צריכים להיות קלים. אסור לנו להיות קשים עם עצמנו, אנחנו צריכים להיות טובים על עצמנו ועל אנשים אחרים. להחליק דברים. פשוט להחליק דברים ולבוא ממקום של אהבה ותמיכה. גם אל עצמנו וגם אל אחרים. אז שיהיה לנו כמה ימים מאוד טובים, בטוחים וחיוביים. ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.